שלום לכולם מוריי ורבותיי, היום אנחנו מדברים על יונה, ספר יונה לקראת יום הכיפורים. מוריי ורבותיי, כשאני אומר לאדם היהודי המצוי יונה הנביא, הוא מיד נזכר ביום הכיפורים, רובם כן, הפטרת יונה. זאת אומרת, אם אתה שואל מה זה יונה, מה התודעה? יום כיפור, כן, במנחה, הפטרה, שקונים אותה וזה. אבל באמת, יונה הוא לא מיום הכיפורים, יונה הוא מחג הסוכות. המקור של יונה, יונה נהיה יונה מכוח חג הסוכות. כמו שאומרים חכמנו, עלה על הרגל, היה משתתף בשמחת בית השואבה, ושאב משם כמו כולם לא רק מים אלא רוח הקודש. זה מה ששאבו. יונה היה מעולה רגלים, וכך הוא הפך להיות יונה. והסיפור שלו מתגלגל בתנ״ך בלי השם שלו, תחת אליהו, הולך לצרפתה אשר לצידון, והוא מחיה שם את בנה, כן, של הצרפתית, וזהו יונה. רק התנ״ך לא אומר את שמו. גם שאלישה שולח למשוח את יהוא, את אחד מבני הנביאים, זהו יונה. אבל במקום אחד הוא כן מופיע, יונה. וזה מסביר לנו למה הספר הזה פותח בצורה בלי הקדמות. ויהי דבר אדוני אל יונה בן אמיתי לאמור קום לך לנינווה העיר הגדולה. רגע, תגיד מי זה? בכל הנביאים, רוב ככל הנביאים, יש איזה טיפה כתובת, טיפה הקדמה. למשל, ישעיהו, אשר היה בימי עוזיהו, יותם אחרי זה חזקיהו. הוא אומר לך במתי הוא היה, דברי ירמיהו בן חלקיהו, מן הכהנים אשר בענתות, בארץ בנימין. הקדמה, רקע טיפה. בירמיהו כאילו קופץ למים, מוכר לך, לא? לכאורה לא מוכר, אבל באמת, מי שיודע, יש חצי פסוק אחד בלבד שמוזכר יונה. חוץ מהמילה יונה שמופיע כמה פעמים בתור בעל חיים. ותכף גם ניגע בזה, כי זה גם קשור. השם שלו. אז במלאכים ב' פרק י' ד', פסוק כ"ה, אם אתם רוצים אפשר לפתוח, מופיע שם שמלך גדול בישראל, ושמו ירובעם השני, שזה כמה עשרות שנים לפני גלותם של גלות שומרון, סיפח שטחים, לקח שטחים מים הערבה, הוא השיב את גבול ישראל מלבו חמת עד ים הערבה, כדבר אדוני אלוהי ישראל אשר דיבר ביד עבדו, שימו לב, יונה בן אמיתי הנביא אשר מגת החפר. כבר יש לנו את יונה. יונה כאן הלך ואמר להם, אתה, בגלל שאתה מלך טוב, הוא באמת היה מלך בסדר, ירובעם השני, יחסית. היינו בעמוס, שהמציע כהן בית אל שם היה בעייתי, ולא ירובעם, כן? ויונה אמר להם, כן, אתם תספחו שטחים. זה פרק א'. כלומר, כשאתם רואים את הפטרת יונה, אנחנו צריכים להבין שאנחנו ביונה חלק ג'. כשקוראים את הפטרת יונה, את ספר יונה, זה יונה חלק ג'. אבל מה עם יונה חלק א' ב'? צריך לדעת אותו. אז חלק לפני א' ב', אפס, המוצא שלו, עלה בעולי רגלים, סוכות, שמחה בית השואבה, ושאב רוח הקודש ונהיה נביא. אוקיי. והגלגולים שסיפרנו עליו בלי השם שלו, באליהו ואלישע. עכשיו נתקדם. אז חלק א', המפורש, זה הנבואה על סיפוח השטחים בימי ירובעם. ואז החזיקו ממנו, הוא אמר, אתם תספחו את השטחים, ובאמת זה הצליח. ואמרו לו, נביא אמת. פרק ב', חלק ב', אומרים חכמנו זכרונם לברכה, הוא הגיע לירושלים ואמר, אם לא תחזרו בתשובה, ירושלים תחרב. אני אומר את זה בקצרה. ובאמת הם חזרו בתשובה, וירושלים לא חרבה. והיו קוראים אותו ברחוב, נביא שקר. באמת זה לא נביא שקר. אם לא תחזרו בתשובה, תחרב ירושלים. אם תחזרו, זה בסדר. אבל פשוטי העם לא הבינו את זה כנראה, ואמרו, הנה נביא שקר, אתה אמרת שתחרב ירושלים ולא נחרבה. עכשיו חלק ג', ככה צריך ללמוד את ספר יונה, לעניות דעתי. פותחים את ספר יונה, ורואים באמת בלי הקדמות, כאילו, אמור להיות מוכר. ואז השם אומר לו, לך לנווה העיר הגדולה, ותחזיר אותם בתשובה. ויונה ידע, זה כבר מוכר לכם, נכון? שבקלי קלות הם יחזרו בתשובה, ואז הם יגידו לו, אתה נביא שקר, אתה אמרת שנינווה תהפך, והכל היה בסדר, חזרנו בתשובה, ולא נהפכה, והנה הכל בסדר. אז אתה נביא שקר, אומר יונה לקדוש ברוך הוא, בחז"ל מופיע, לא די שישראל קוראים אותי נביא שקר,
גם אומות העולם יקראו אותי נביא שקר. ועכשיו אני נכנס לחלקים יותר מוכרים. הספר עצמו הוא מוכר לאנשים באופן זה או אחר, שיונה מנסה לברוח מלפני השם, ונבלע בדג, וכו' וכו'. אנחנו אומרים בסליחות, דענה ליונה מימי הדגה. אנחנו לא אומרים מימי הדג. זה מאשש את מה שאמרו חז"ל, שבדג היה לו בסדר, דג זכר, אחר כך הוא עבר לדג נקבה. ושם הוא סבל, כי היא הייתה מלאה ב... המון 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 צאצאים. משם הוא התחיל להתפלל. ואם כבר אנחנו אומרים שיונה זה אותו תלמיד שהחיה אליהו הנביא, אז בוא נלך על זה עד הסוף. תלמיד שהחיהו הנביא, אז הוא חי כבר פעם אחת, הוא מת וחי פעם אחת. זה דומה, כן? יש כמה כאלה בתנ"ך. זה סיפור. אז באמת הוא רומז את זה בשירה שלו. הוא אומר, יונה, בנאום שלו, בתפילה שלו, בהתעטף עליי נפשי את אדוני זכרתי. אני כבר מכיר את הסיפור הזה שכבר מתתי פעם אחת. ואני לא רוצה למות פעם שנייה. יש באמת בקבלה שמי שאי אפשר למות פעם שנייה. זה גרה גם לחבקוק, תלמידו של אלישע, זה... טוב, זו סוגיה אחרת. אבל יונה הזה, בסדר? אז הוא מצליח להחזיר בתשובה את נינווה, הוא לא מתכוון. הוא לא מתכוון, את האונייה בעצמה הוא החזיר הרי בתשובה. הוא לא התכוון להחזיר אותם, הוא הלך ונרדם. וכל האונייה, כולם קראו איש של אלוהיו, ואחר כך הם הבינו, הוא אמר להם, עברי אנוכי. אתם מכירים את השיר הזה המפורסם היום? עברי אנוכי ואת השם אלוקי השמיים אני יערה. מה זה? זה יונה. אשר עשה את הים ואת היבשה. את הים שלכם שהוא סוער, זה אני עובד את מי שעשה את הים הזה. הם ראו את האוניות מסביב שלא קורה להם כלום. כן? ורק להם. הים הולך וסוער עליהם, לא על אחרים. טוב, יש פה הרבה עניינים מדהימים. הזוהר מפליג בזה שבאו להפילו גורלות וכשבאו לזרוק אותו אז רק התבילו אותו במים, הים השתתק. יופי, אפשר להחזיר אותך. לא, הים סער. ואז התבילו אותו עוד פעם עד הברכיים. והים השתתק. אמרו, טוב, נוציא אותך, נו. הם היו אנשים טובים, לא רוצים. כן, זרקו את הכלים, אבל למה לזרוק אנשים? ואז הכניסו אותו עד פיו והים שתק. באו להוציא אותו, הים סער. אמרתי לכם, תזרקו אותי לגמרי. זרקו אותו לגמרי. עכשיו צריך לדעת פה משהו. הוא הולך, אומר לנינווה, עוד 40 יום ונינווה נהפכת. לא ככה נביא פונה בדרך כלל. הוא אומר, חזרו בתשובה, אם לא, תהפך נינווה, בלי לנקוב מספרים. כמעט אין נביאים שנקטו בתאריכים. יש חנניה בן עזור שאמר עוד שנתיים כלי בית השם מושבים. ירמיהו אמר לו, השנה אתה מת. הוא היה חייב להוציא לו כרטיס אדום, כי הדברים שם היו זה. ופה ביונה, עוד 40 יום נינווה נהפכת. זה כאילו, הייתי רוצה להכשיל אתכם. ובאמת, הם מיד חזרו. ואומרים חז"ל, הם חזרו בתשובה כמו ילדים. כמו תינוקות. יותר ממה שצריך. חכמנו תקנו למשל, שאדם שחזר בתשובה, אדם שגנב שני קורות יפהפיות, בנה אותם בארמון, אומרים לו, תחזור בתשובה, אגיד, מה עכשיו אני אפרק את הארמון? להחזיר את שתי הקורות? אז אמרו, טוב, תחזיר כסף. מפני תקנת השבים, שמא יאמר אדם, אני לא רוצה לחזור בתשובה, אני צריך לקעקע את כל הבירה. אבל בנינווה הם היו כאלה ילדותיים, כמו קיצוניים, הייתי אומר, והחזירו הכל. שברו את הבית, לקחו את הקרשים, החזירו. את החולצה הם קראו, הוציאו את החוט זהב שגנבו, והחזירו. ויונה ידע מה שהוא אומר. הוא אומר, הם יחזרו בתשובה מהר, ובאמת כשהמורה היה בכיתה, יונה, הם חזרו בתשובה. אבל צריכים לקרוא אחרי, אני בגלל זה עוסק פה גם קצת במעטפת. לקחתי כמה פרקים לפני ספר יונה, בואו נמשיך כמה פרקים אחרי ספר יונה. חז"ל אומרים לנו, כשהוא יצא משם, הם חזרו בשאלה! וואו. בקלות חזרו? בקלות חזרו בשאלה. אומרים שמלך נינווה אז היה גלגול של פרעה, והוא זכר את כל המכות, ואמר, כן, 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 תחזרו מהר, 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 אפילו מהכבשים הוא ביקש לו לאכול ולשתות. מה זה? מתינוקות, דברים מזויים. משהו פה קיצוני מדי. ובאמת שיונה עזב, המורה עזב את הכיתה, חזרו להפריע. אז בסוגיה המוכרת אני לא כל כך אגע, תשובה ויונה, אולי בהמשך, אולי, אתה יודע מה, אולי בהמשך. אבל הייתי רוצה ככה לגעת בדברים שאנשים לא כל כך נוגעים.
קודם כל את ההקדמות שלפני כן, וגם את ה... קודם כל מאיזה שבט הוא. הוא משבט זבולון, אומרים חז"ל, ואימא שלו מאשר. לא סתם אליהו הנביא מגיע שם לצידון, כן? זה מהצפון. עכשיו, המילה יונה צלצלה לי ככה, אז חשבתי על זה ככה עם בני השבת, ש... אז למה קוראים לו יונה? הרי אנחנו דורשים כמעט כל מילה בתנ"ך. כל מילה. כל מילה, לא כמעט. מה זה יונה? יונה, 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 יונה. מי נמשל ליונה? יפה. כנסת ישראל. מי היה הרב של יונה? זוכרים כהתחלת השיעור? אליהו הנביא. מה מסתתר במילה אליהו? אל, יא, השם, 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 אני דואג רק להשם. אליהו תבע כבוד האב, ויונה תבע כבוד הבן, כך כתוב. כלומר, יונה אכפת לו ממי? מעם ישראל. אני לא רוצה להחזיר בתשובה את נינווה, ואז יהיה קטרוג ויגידו, הנה, עם ישראל לא חזר. עם ישראל הם אנשים בוגרים, הם קשים, עד שהם יחזרו לך בתשובה, אתה תשתגע, אבל כשהם יחזרו בתשובה זה יהיה רציני. נינווה, יאללה, בקלות יחזרו בתשובה, בקלות גם יחזרו בשאלה. הם רדודים. יונה קרוי על שם עם ישראל, כנסת ישראל, אני דואג להם. אפשר להיכנס פה, להפליג פה על, גם לאונייה אחרת שהייתה במבול עם נוח, שהוא שלח גם את היונה. שלח אותה, כן? חזרה. מעניין. פה הרבה אסוציאטיות. אבל פה זה שם פרטי. אז אליהו דואג לאל. הם הרגו את נביאיך, הם עשו ככה, אני ברוגז איתם. אל, יא, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, תחשוב גם עליהם. הוא קיבל תלמיד הפוך, מתקן את רבו, והוא עושה, לא, אני דואג לעם ישראל. אומרים לו, בסדר. תחשוב גם על הקדוש ברוך הוא. אתה מנסה לברוח ממנו, אני אחזיר אותך. ובאמת, כשהוא מחזיר אותו, חוזר אותו משפט. אז מה ההבדל בין ההתחלה לאמצע, שבהתחלה יונה החליט לא, ואחר כך כן. טוב, בוא נגיד שהוא למד לקח. אבל זה לא רק לקח. מלבים עולה פה, על הנקודה, ואומר שבפעם השנייה יונה קיבל פקודה. בפעם הראשונה הוא קיבל המלצה. קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, הוא קרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. הוא לא ראה בזה חובה, הוא ראה בזה המלצה. תראו את המילים באמצע הספר. קום לך אל נינווה, אותם מילים בול, העיר הגדולה, הוא קרא אליה, לא עליה, את הקריאה, אשר אנוכי דובר אליך. אומר המלבים, זה סיפור אחר. פה הוא מקבל פקודה. ואם הוא לא יעשה את זה, הוא יהיה כנביא הכובש נבואתו. לפני כן זה לא בדיוק פקודה. אז הוא מצא איזה פתח לברוח. טוב, זה כאן מעניין הרקע. עוד פעם, אני אוהב את הרקע, כי זה נותן לנו הסבר. מה הרקע? אתה הולך לזה את נינווה, מה קרה? למה נינווה? למה? נינווה אז זה בעצם מרכז הסחר העולמי כמו היום, לא יודע מה, וושינגטון, ניו יורק, משהו, והוא הולך להחזיר אותם בתשובה. למה? כי עוד 20, 30, 40 שנה, אנחנו בימי ירובעם השני, ישראל שומרון גולה ממקומה, וצריך שתהיה הצדקה באיזה אומה להפקיד את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, ישראל, אתם לא עושים את מה שאני אומר, את התוכנית האלוקית לכתחילה. טוב, אני מפקיד אתכם, מגלה אתכם ביד אומה אחרת, אבל אני לא יכול שהאומה האחרת תהיה פחות מכם. אתם לא מוסרים, גם הם לא מוסרים, עוד יותר גרועים, אז מה עשינו בזה? אז אני חייב להרים אותם כדי שיהיו ראויים. ומי זה נינווה? זו עירו של הצדיק שקוראים לו? נו תגידו, אדם גדול בשם אשור. נמרוד הקים את בבל, נמרוד בהשם. מן הארץ ההיא יצא אשור. שם כל הסיפור בנוח. לא רוצה להיות איתכם. ויבן את נינווה, עיר של אמונה. עיר גדולה לאלוקים, הם צ'יק שהם רגישים מאוד לה. יצא מהם, הוא יצא מהסיפור הזה של מי? של דור הפלגה של מגדל בבל, של כל הכפירה שם, והוא קיבל שכר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מבקש ממך זרעו של שם. שם השם צריך לחול בעולם. אני בחרתי בהרפחשד. אתם יודעים שהשם בחר בהרפחשד. שממנו יצא, שלח, עבר, פלג, ראו, סרור, נחור, תרח, אברהם. בחרתי שזאת תהיה שושלת אברהם. אבל כשזרע אברהם לא עושה את העבודה, טוב, בוא נחפש מישהו בשושלת. ככה צריך ללמוד את זה, לעניות דעתי. מי בשושלת? טוב, בוא נראה. בני שם, אלם, ואשור והרפחשד. הרפחשד זה אברהם, יצחק ויעקב. לא, אז בוא ניקח את הדוד. הוא צדיק, אשור, בנה עיר גדולה לאלוקים. אני רוצה שעם ישראל יהיו ראויים
להיות אצלו בגלות, כשהוא יהיה יותר טוב מהם טיפה אפילו מבחינה מוסרית. לכן עם ישראל לא חוזר בתשובה, שנינווה תחזור בתשובה. ולשם יגלו ישראל בגדול, שאשור יגלה אותם. לא משנה עכשיו, נינווה דווקא עול. כן? ואכן זה מה שהיה. הוא עושה הכנה. גם דרך אגב, גם יהודה, עוד 100 וכמה שנים, כשיגלו, יגלו לאן? לבבל. גם שם יחזקאל עושה את העבודה. לא יצא יחזקאל לבבל, אלא לעשותה, כמו שאומרים חז"ל, ראויה להרים אותם בעולם, כדי שיראויים לקלוט את העם של מלאכים שעומד להגיע, יהודה, שעכשיו הוא ירד למטה, בגלל חטות מנשה וכל הסיפורים המדהימים שם. כן, שם אתה רואה את ההידרדרות של יהודה, כל מלך שובר יותר שמאלה, יהורם, ואחרי זה אחז, ואחרי זה מנשה, אתה רואה את היהויקים. טוב, אז תגלה אותנו לאומה שלא יהיו כמונו, אתם לא ראויים, אז גם הם לא ראויים בבל. לא, הלך יחזקאל והרים את בבל. נתן להם את היכולת המוסרית הזאת, והעמיד את ירובעם, היחיד, את נבוכדנצר, היחיד בכל הזמנים שפרץ לקודש הקודשים. לא היה אף אחד שפרץ לקודש הקודשים. כל מכבדי היזילוה כי ראו ערוותה. זה היה רק נבוכדנצר. בכל אופן, זה אותו מבנה. אתה רוצה להגלות אותנו? תן הצדקה. אז מי זה בבל בדיוק? בניגוד לאשור, שזה שם של אדם בתנ"ך, זה אחד הדברים הקשים בתנ"ך. בבל זה לא שם אדם. זה נמרוד, בנה ממלכה, הוא שמה בבל, שם בלה לצפתה. או ששח גם, או כסדים, יש פה כל כמה עניינים. אבל הם, אם תרצו כבר, זה חצי חם, חצי שם. כי נמרוד בנה את הממלכה, מבחינה פוליטית זה חם, נמרוד בן כוש, בן חם, אבל מבחינת בני אדם זה שם, כי זה כסדים. ואיפה כסדים מופיע? הנה ילדה מלכה בנים לנחור אחיך, את עוץ בכורו ואת בוז אחיו ואת כמול אל אבי ארם ואת כסד! האחיינים של אברהם אבינו. עוד פעם, עם ישראל לא עושה את העבודה. טוב, נחפש אצל הבני דודים. מישהו אחר. אם לא, יותר גרוע, נגיע אחר כך ליוונים. אם לא, נגיע לרומאים. אם לא, נגיע לתרבות המערב. עם ישראל יתפזר בכל מקום. בהתחלה הוא מגלה אותם הכי קרוב. לממש את האלוקות בעולם. את המונותאיזם, נאמר. וזה מה שקרה. ואני יודעתי שם בבל זה מורכב מכסדים, בבל הכסדית כמו שאומרים, שזה זרע הכסד, ואני יודעתי, לא מצאתי את זה באף ספר, אני בטוח שאני אמצא לזה סימוכים, כי תמיד צריך לחפש שורשים, לעבוד ככה בתנ"ך. יגיד עליו ראו, והמקום, הממלכה, היא התרבות, היא תרבות של נמרוד החמי, שהוא הקים את ממלכת בבל. שלא יהיה, זה תערובת של שם, כן. בכל אופן, נחזור, אם נחזור ליונה, ככה הרחבנו עכשיו את היריעה, אז יונה בלי כוונה גייר את האונייה. הם הרי חזרו בתשובה. מה קרה? זרקו את יונה. טוב, תשאלו אנשים ככה, את הילדים בגן, מה אמור לקרות עכשיו אחרי שזרקו את יונה? ליונה אנחנו מבינים את המשך הסיפור. כתוב. אבל לאונייה. אז יש מקורות שהיא עשתה פרסה ואמרה, מה נמשיך עכשיו לתרשיש אחרי כל הסערה, כל הנס הזה? יאללה, תחזרו בתשובה, חוזרים ליפו. וידרו נדרים. עשו ברית מילה, עלו לירושלים, חזרו בתשובה. החזיר את כל האונייה, שזה תמצית אומות העולם היו שם, כל איש של אלוהיו. ואם תרצו להמשיך במדרשים, איזו הפלגה אדירה שיונה בעצמו הדג מקיא אותו אל איזה יבשה. איזה, מה, במזרח, זה רק פה, זה רק פה באשדוד, בנינווה, ביפו, חוזר לים הזה, כלומר, ככה המקורות, לא ככה, לא מבחינת הסברה, לא יודע, יש הרבה סברות, אבל המקורות, הוא החזיר אותו, ועוד אומרים שהם ראו אותו. אמרו לו, זה לא אתה שזרקנו אותך באונייה לפני כמה ימים? זה הזוי הסיפור הזה, כשהוא ממשיך בחז"ל. כן, זה אני, מה נסגר איתך? אז הוא בעצמו, ואז הוא קיבל את הנבואה עוד פעם ללכת. והם המשיכו לירושלים, והפכו להיות צדיקים גדולים. הסיפורים שם בחז"ל, זה מפה עד הודעה חדשה, הפליג בים, עשה טיול שנתי יונה, אם נדבר בשפה ילדותית ככה. ותראה לי את מתי קורח, תראה לי את בריאת העולם, תראה לי את יציאת מצרים. הוא עבר תהליך רוחני, ללמוד את השם מההתחלה, זה שיעור שלם. אבל בכל אופן,
והוא אומר את זה, אתה רואה את זה בשירה, הוא אומר, נהר יסובבני, אז הוא היה גם באיזה נהר, מה, רק בים התיכון, שהוא נחשב מיני אוקיינוס, מה, איפה בדיוק הוא היה? אוקיינוס, ים התיכון, נהר יסובבני, היית באיזה נהר? הוא היה בכמה וכמה מקומות, והעירה לו אבן יפה, אצל הדג, ודברים, ודו-שיח בין הדג לדגה. הוא אומר לה, את יודעת שזהו, יש לי פה בן אדם, אני פולט אותו ואת תקחי אותו, כי הגיע זמני ללכת אצל הקדוש ברוך הוא, שהוא משחק בלוויתן, ויש שם איזה, יונה אמר איזה שם קדוש והבריח את הדג, בסוף הוא כן היה אצלו. שם, יש שם מסע ומתן ודין ודברים מתחת לים, מאוד מאוד. עמוק ויפה, כיאה לים, לעומק של הים. אז זה ככה עושה לנו, עושה לנו את ה, את ה, את ה, את ה, יונה עושה לנו את יום כיפור הרבה פעמים. ואני כל הזמן חושב, האותיות של ננווה, זה דומה לאותיות של יונה, וכיקיון, ושם הרבה, אם תראו בארי, איך זה נקרא, לא שער הפסוקים, בליקוטים, שלושה דפים רק של גימטריות, זה כנגד זה, כנגד זה, כנגד הספירה הזאת, ירד לירקתי הספינה, זה כנגד הספירה הזאת, ירד, ירד, עלה, עלה, ירד, הכל רוחני שם. אבל בכל אופן, תהליך של תשובה. אז היא רצה שנזכה, אנחנו גם הקטנים לתשובה, ולקבל תשובה מאת השם, ולזכות לשנה מוצלחת. אמן. נסתפק בזה.